באהבה ובמילה טובה, ריקוד מעגל, מילים ולחן עוזי חיטמן, ביצוע חדש מיוחד לריקוד הזה של סגיב כהן, גם השירה וגם הביצוע, העיבוד כולו חדש לריקוד הזה. פנים למרכז המעגל, החל ברגל ימין. ימין, שמאל, אחורה, ימין וסיכול לפנים. ימין ונקודה לתוך המרכז עם מחיאה לירכיים. שמאל, שיוף עם הושטת ידיים. ואנחנו יוצאים שמאלה החוצה, ימין מסכלת וציר הרגל ימין בסיבוב שמאלה, חוזרים עם פנים למרכז המעגל. רגל שמאל הולכים לאחור, פותחים בימין ומסכלים ושהייה. מפה אנחנו ממשיכים. ימין ונקודה, שמאל ונקודה. ימין, שמאל לפנים, ימין, שמאל לאחור, הכנה בימין, ימין, שמאל, ימין ושמאל, סיכול בשתיים, סיבוב בשתיים ימינה, והכל מתחיל מההתחלה, ימין, שמאל אחורה, שלוש, ארבע, למרכז נקודה, אחת ושייף, אחת, שתיים וציר, אחת, שתיים, שלוש, שהייה, אחת נקודה, שתיים נקודה, אחת לפנים, אחת לאחור, ימין ושמאל, ימין ושמאל, סיבוב שתיים, ברגל ימין, ימינה אחרי הסיבוב. החלק הבא, יש לנו צעדה תימנית בימין. צעדה תימנית 2-3, צעדה תימנית בשמאל ב-3. למרכז, ימין ושהייה. ביחד זה יוצא 8. אני חוזר לזה שוב. 1-2-3, 1-2-3, 1-2. יחד זה יוצא 8. פנייה שמאלה החוצה וחזרה פנימה, זה יוצא בסירה של 4. 1, 2, 3, 4, יוצאים ברגל שמאל במין קשת כזאת רחבה שמאלה, שמסיימים עם הפנים לכיוון ההתקדמות על קו המעגל. זה יוצא שמאל, ימין ושמאל, ועכשיו אני נמצא עם הפנים לקו מעגל, אני עם רגל ימין נקודה, וידיים מונפות למעלה, ושני צעדים לאחור תוך פנייה שמאלה, ואני יוצא בכיוון ההפוך מכיוון ההתקדמות, ויש לי סיכול ברגל ימין, ימין, שמאל וימין, ואז אני מתחיל משמאל לאחור, משיכה שמאל וימין, וסיבוב שמאלה, שמאל, ימין ושמאל. הפזמון, שבעצם הוא החלק השני של הריקוד, הוא חוזר פעם אחת, רק בסוף הריקוד הוא חוזר פעמיים, ואחרי שהוא חוזר פעמיים יש לנו סיומת. בואו נעשה את הפעם האחרונה. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, משקל, 2, 3, 4, 1, 2, שהייה. נקודה, 2, 3, 4, 1, 2, שהייה, שמאל וימין, והכל חוזר שני, תימני, 2, 3, תימני, 2, 3, שהייה, 2, 1, 2, 3, 4, שמאל, ימין ושמאל, נקודה, 3, 4, 1, 2, ואחורה, אחורה, עכשיו סיומת הריקוד, היא מתחילה כמו בהתחלה, ימין, שמאל, אחורה, ימין, שמאל, קדימה, ורגל ימין לפנים, ומושיטים את הידיים כלפי מעלה, עם סיום המנגינה.